כן, אז מה השאלה? גם נכון. אבל עכשיו אתה משקר קצת. נסביר לך למה. אם באמת, מה אמרת? אף אחת מהשאלות שלי לא כאלה, נכון? אתה מבין מה משמעות האמירה? אתה בעצם שואל שאלה. אתה אומר, איך אפשר לשאול שאלה בלי הנחות מקדימות? הרי כל שאלה היא מבוססת על הנחות מקדימות. גם מציפיות מסוימות. והשאלות שאני שואל. כן, עכשיו. אוקיי, אז מה מהות השאלה שלך? תראה, אז אני אחדד. אני לא רק אמרתי שאסור לשאול שאלה מתוך ציפיות, אלא גם אסור לשאול שאלה מתוך הנחות מקדימות. אתה צריך מראש להיות פתוח לכל התשובות האפשריות. אז מה אתה אומר? שאתה אין לך שום שאלה כזאת. לא, שהשאלות שאני חוקר עכשיו, אני אגיד על בחירה, ואז... זה מתוך הנחות מקדימות. זה מתוך ציפייה שהתשובה תהיה מסוימת, או... היית חושך את עצמו? לא, בסדר, אני ניסיתי להוביל אותו למקום אחר. אני ניסיתי להוביל אותו שאם הוא היה שואל אותי, אני לא יכול לשאול שאלה בלי הנחות יסוד, הייתי אומר לי, אם אתה באמת מבין את זה, אז אין לך שום שאלה. נכון. לא, זה גם שאני לא מבין את המושגים שאני שואל. אז למה אתה שואל? כי זה טכניקה שאתה מבין. לא זה כי טכניקה, אבל איך אתה מבין את הטכניקה ואת המושגים של הטכניקה, אתה מבין? לא, אני לא... אז איך אתה מבין? לא, זה כלי אחר, יש לי מילים. לא, אם לא היית מבין כלום, כלום לא הייתה שאלה. אם לא היית מבין, לא משנה, שב פה. אם לא היית מבין כלום... אם לא היית מבין כלום, לא הייתה לך שום שאלה. בכלל. טוב, בוא נדבר על סיפור הציפיות. בוא נלך לסיפור הציפיות. סיפור הציפיות הוא קצת יותר מורכב. אתה אומר שאתה שואל שאלה, וששואלים שאלה צריך לשאול את זה במקום ניטרלי, ואתה שואל את השאלה במקום לא ניטרלי. עכשיו, השאלה היא זה מה עושים עם זה. אז אני עונה לך. לא, אני צריך להאמין למה שאתה כותב, שצריך לשאול את השאלה. כן, אתה צריך להאמין למה שאני כותב, עכשיו אני אסביר לך למה. אוקיי. יפה, עכשיו תקשיב. זה לא נושא השיחה, זה שיחה אחרת. אני רק מסביר לך משהו בהיגיון. תפעיל את ההיגיון. כשאתה שואל שאלה ואתה משוחד, זה מגדיל את הסיכוי לכך שתצא עם תשובה שקרית. נכון? עד כאן? אם משמים שוחד לשופט, ויש לו שופט אינטרס, שלא ירגו את הבן שלו, אז יש יותר סיכוי שהוא יגיד שהבן אדם זכאי או חייב, נכון? זה לא אני מוציא את זה, נכון? בסופו של דבר מה שאני רואה, אני רואה. מה? מה שאני רואה, אם אני רואה תשובה, אני רואה אותו ככה, זאת אומרת... היא תהיה מה שהיא. תקשיב, אתה בחור חכם ומוכשר, אבל אני שואל אותך עוד פעם, האם אתה מסכים איתי ששופט, שנותנים לו שוחד, זה מגדיל את הסיכוי לכך שהוא יטה את דעתו? כן. ולמה? אבל מה שהוא רואה, הוא רואה. כי הוא יכול לפרש את מה שהוא רואה, איך שהוא רוצה. כן. יפה, זאת אומרת, הבעיה היא לא במה שאתה רואה, אלא במה שאתה מפרש את מה שאתה רואה, ואתה תפרש את מה שאתה רואה לפי מה שאתה רוצה לגלות את התשובה. בעיה בסוף, במה שאני אראה, במה שאני אפרש. לא, לא אכפת לנו מה תראה, אכפת לנו מה תפרש. במקומות הלא מוחלטים, אתה תפרש את זה איך שבא לך בגלל השוחד. עכשיו, אז אתה שואל, איך אפשר לשאול בלי להיות משוחד? אז אי אפשר. אבל, כשאתה שואל את השאלה, תהיה מודע לכך שאתה משוחד, ואז לדוגמה, תיתן משקל יתר להיפוך. לדוגמה, אם אתה נגיד רוצה להגיע למסקנה מסוימת, ואתה שואל את השאלה, ואתה יודע שאתה רוצה להגיע...